מצטרפת אליי שירן מתתיהו, קונדיטורית ויוצרת תוכן ברשת, שתדבר איתנו על הכינוח הכי רומנטי בעיניה. שלום שירן, מה את אומרת? היי דנה, מה המצב? איזה כינוח הכי שווה לאכול בזוג? אז אני חושבת שהכינוח שהכי שווה לאכול בזוג זה כינוחים שוקולדיים. כמה שיותר שוקולד, יותר טוב. כמו למשל סופלי שוקולד, פאט שוקולד ואפילו פרלינים. לדעתי לשוקולד יש גם איכויות רומנטיות אמיתיות, נכון? נכון, דנה. שוקולד מעורר ככה כל מיני דברים אצלנו. את יודעת, זה נורא מה הוא מעורר? מה? ספרי, זה מעורר ככה, מעורר חשקים, זה נורא נורא רומנטי. בגלל זה ממש ממש שווה לאכול את זה בזוג. אבל יש ככה הרבה השתדרגויות בתקופה האחרונה. ברשתות החברתיות, כמו למשל מארזים רומנטיים. אצל כל מיני אנשים שמוכרים מארזים ועוגות, כל המעצבות עוגות למיניהם. אני למשל ראיתי מלא מלא מארזים כאלה, ואז החלטתי שאני רוצה לעשות מארז כזה בעצמי. לעצמך או לכולם ליהנות ממנו? שכולם יוכלו ליהנות ממנו, ויוכלו להכין את המתכונים בו. אז עשיתי מארז שמכיל בראוני שוקולד, כי דיברנו על השוקולד שזה רומנטי וזה חשוב שיהיה. וגם טעים. וגם טעים. כינוח לב, למשל, שזה כאילו אין הכי אהבה לב וזה, וקיץ' ואת יודעת. ווולנטיינס ולגמרי. ולחנף לחברה ולחבר ולבעל ולבעל. וואי, לגמרי, לגמרי. ואמרתי שאולי לעשות ככה משהו מגניב, והכנתי עוגיות מזל. אבל לא סתם עוגיות מזל שיש בפנים נבואה, אלא עוגיית מזל שיש בפנים משחק בין בני הזוג. ככה כל מיני שאלות רומנטיות שברגע שפותחים את העוגיה, יש ככה הפתעה ואיזה... איזה רעיון מגניב. ערך מוסף. תקשיבי, בא לי שתעשי לי כזה לוולנטיין המתקרב. יאללה, נעשה ביחד. נעשה ביחד, תבואי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז אם אני רוצה לעשות את זה בבית, מה כן את ממליצה לי לעשות משהו לבן זוג, משהו שיפתיע אותו, אבל שיהיה לי קל לעשות אותו? אז קודם כל, כל המתכונים שנמצאים אצלי ממש ממש פשוטים להכנה, אז את יכולה להיכנס ופשוט להכין. רציתי גם לדבר על האינסטבלוק, נגיד כל יום אהבה וכל הימים האלה הרומנטיים, אז הרבה אנשים מביאים מתנה אינסטבלוק של מושי גלאמין, שזה הפך להיות להיט היסטרי בארץ. לגמרי. אז חשבתי איך אני לוקחת את זה ככה למקום שלי, למקום של האכיל, ואמרתי, למה לא לעשות בעצם אינסטבלוק אכיל? וואו. אז הכנתי ברשת, ככה גם באינסטגרם וגם ביוטיוב, אינסטבלוק אכיל שמורכב כולו מעוגיות, ואפשר להכניס לתוכו כל מיני מתנות, כמו פרלינים, דברים מתוקים, וגם את יודעת, אם מישהו רוצה להציע, וזה, טבעת, שרשרת. אולי תציעי את זה לדניס שהיה פה לפני רגע. לגמרי. מי הולך לקבל ממך איזה מתנה מתוקה ורומנטית? נראה לי שאני אכיל לעצמי, מגיע לי, לא? א', לגמרי, חד משמעית, אבל אולי עד אז כבר נמצא לך איזה מישהו להכין גם לו. יאללה, נו, תכירי לי מישהו, דנה, אני סומכת עלייך. טוב, תודה רבה, שירן, איזה כיף. וטעים ומתוק.